לפעמים יש לאדם הרבה קסקסים בראש, וזה מפריע לו, הוא רוצה להסיר את זה. האם מותר בשבת להסיר את הקסקסים? אומר השמירת שבת כהלכתה, וכן מביא המנוחת אהבה, שאין בזה בעיה, ובלבד שאותם קסקסים לא מחוברים לראש. אם הם מחוברים, זה יותר בעייתי, כיוון שהדבר מחובר, הוא מוציא את זה. זה אסור. אבל אם זה רק יושב על הראש, על השיער, ודאי שמותר להסיר את הדבר הזה, ואין בזה גם משום איסור מוקצה. כבר אמרנו בשם החזון איש, שככל שאדם מנקה את גופו, אפילו שיש שם לכלוך שבדרך כלל הוא מוקצה, יהיה מותר לעשות את הדבר בשבת, כיוון שכל הדבר נעשה לניקיון גופו.